ילדים נולדים, ילדים מתים, והארץ לעולם נלחמת. מלחמת העצמאות, מלחמת ההתשה, מלחמת ששת הימים, מלחמת השחרור, מלחמת יום כיפור, מלחמת המפרץ, מלחמת לבנון. כל כך הרבה שמות וכינויים, כל כך מעט בהיגיון. תגידו, לא המצאנו שום דבר. מלחמות תמיד היו ויהיו. הבטיחו גוג ומגוג, גם בטרויה נלחמו. אמריקה טבחה באינדיאנים, גם בווייטנאם, כל אירופה רחצה בדם. יוון רצתה את טורקיה, איראן הדליקה את עיראק, הבלקנים, צ'צ'ניה, סרייבו, אפגניסטן. יופי של משחק. יופי של משחק. לא, הכל נכון, הכל נכון. אז מה אני צועק? פשוט נמאס לי לשחק. נראה לי לא הוגן, נראה לי לא חכם. הרי למדנו לשחק את המשחק הזה שהיינו עוד בגן. כי מי החליט שטוב למות ועוד בעד המדינה? ואם כולם נמות בעד, אז מה התובנה? עכשיו, בסוף כל יום אני נלחם בזיכרונות, חי את החיים, אבל כואב את התמונות. אדוני כבוד ראש הממשלה, מה יש לך להגיד? החיים האלה שסידרת לי, זה ככה לתמיד? איך אני אחיה עם התמונות, כבוד ראש הממשלה? עוד כמה מלחמות צודקות יביאו לנו גאולה. כבוד שר הביטחון, יש משהו שתרצה לשאול? הרי רצתי בין הכדורים וראיתי את הכל. הכי פשוט, כבוד שר הביטחון, זה להישיר מבט למצלמה. מה זה כמה בחורים טובים מול ביטחונה של מדינה? שלום לכל החברים, פתאום הפכתם שתקנים, אה? כל המאה ועשרים חשבתם שזה רק פוליטיקות פשוטות, רק כמה הצבעות. חשבתם על הפנסיה, לא על דיני הנפשות. שלום לראש אמ"ן, ראש השב"כ, שלום מפכ"ל המשטרה. אני בן 30, איש מילואים עם ניסיון עשיר כמטרה. אם שוב יוצא לכם לחשוב, אדוני הנכבדים, שצריך להתאמן, תודיעו קצת יותר מוקדם כדי שאספיק להתכונן.
שלום, עם שלי יקר, כבר עברנו את השש מיליון. לא. מה עוד צריך לקרות לכם כדי שלא תלכו לישון? אולי נריץ בטלוויזיה פרסומות על השלום. דלון. שלום ילדה שלי קטנה, כמה אני מצטער ביום הבא עייף, כי בלילה הבאר עשיתי כל מה שאמרו לי מאז הייתי בגילך. חשבתי מוכרחים להילחם, חשבתי שזה בשבילך.